אנחנו שמנו לב כבר בשנות ה-90 שחולים רבים מדווחים שלאחר תאונה או חבלה גופנית הם פיתחו תסמינים של כאבים, עייפות, שינה לא טובה, ולבסוף הובחנו כפיברומיאלגיה או דאבת. אנחנו מאמינים שטראומה באופן כללי, גם צליפת שוט אבל גם שברים, יכולים לגרום לאיזשהו סוג של זעזוע למוח, במובן שהמוח מפתח סוג של רגישות שנקראת ריגוש יתר של מערכת העצבים המרכזית. לפעמים מה שמתווך בין הטראומה לבין ההתפתחות של הסימפטומים של פיברומיאלגיה זה גם מתח נפשי. מטבע הדברים לוקח זמן עד שמאבחנים את התסמונת, כי המודעות לאבחון התסמונת היא לא גבוהה אם כי היא השתפרה. בדרך כלל החולים האלה מופנים לאורתופדים, נוירולוגים. כאבים זה הלב של התסמונת. אנחנו מדברים על כאבים שהם כאבים מפושטים בכל הגוף, ורגישות בנקודות טיפוסיות שנקראות tender points, נקודות רגישות. אבל היום אפשר להבחן פיברומיאלגיה גם בלי לבדוק את הנקודות האלה. צריך להזכיר גם שפיברומיאלגיה היא בת דודה ונמצאת בחפיפה עם תסמונות נוספות שנקראות תסמונות סומטיות פונקציונליות. כל התסמונות האלה הן נמצאות על אותו ספקטרום והן נמצאות בחפיפה אחת עם השנייה.